אתם בלהקה בלהן פודקאסט. הפודקאסט שמציע פלטפורמה ייחודית ורב-תחומית, שמטרתה להביא קולות מגוונים מקהילת יוצאי אתיופיה בישראל ומחוצה לה, ולחשוף נושאים חשובים לדיון פומבי. הפודקאסט משדר ב3 שפות, עברית, אמהרית וטיגרית לסירוגין. בהגשת להקה בלהן יצחק, איש תקשורת, עובד סוציאלי, המתמחה בשיקום ובמימוש זכויות, איש חינוך, מנחה קבוצות, ופעיל חברתי בקהילה האתיופית. ליווי והפקה מבית סופרקאסט. שלום רב צופים ומאזינים יקרים. לתוכניתנו היום מארחים את כבוד סגן אלוף במילואים, סגן ראש מועצת חבל יבנה לשעבר, מנהל בכיר בחברת חשמל לשעבר, בין הראשונים ממקימי כפר יתומים באוגנדה, שימו לב, כמו כן, הוא חבר בצוות משטרה וקהילה, שבמאמצים המשותפים שהם המקימים הראשונים, שהשוטרים מגיעים לבית כלשהו עם המצלמה על הגוף. המטרה היא לצמצם אלימות ושיטור יתר. הוא צייר, מדי פעם יוזם את הארוחות למיניהם. אנחנו נכיר לכם עוד מעט ומסתובבים, ושלום שלום כבוד יששכר מקונן. ערב טוב להקה לך, לצופים ולמאזינים. יופי. ומה נתחיל? נתחיל מההתחלה. אוקיי, אם זה בהתחלה, בוא, תציג את עצמך ותעודה זהות ככה מתומצתת מהכפר שנולדת עד שהגעת הנה, ואחר כך נפתח את השיחה, כי יש לנו המון נושאים לדבר עליהם. אכן. אז כמו שאמרת, נולדתי באתיופיה, במחוז הצפוני בטיגריי, ועלינו לכאן לארץ ב-1973, היינו בין 4 המשפחות הראשונות בארץ, ופשוט התחלתי מכיתה א', עם אחי ביחד, נולדו 2 אחיות בהמשך, סיימתי את הלימודים. אז אתה לא זוכר כאילו את העלייה, לקום מהבוקר, בוא נלך, כל הדברים האלה, את המסע? פשוט מאוד, אבא שלי עוד הגיע לפניי ב-1970, ביחד עם קבוצה של כמה צעירים, אז, וככה הוא דאג להביא אותנו במטוס ישיר מאתיופיה לישראל, שום מבצע מקונן, ישיר בין... מבצע משפחתי. משפחתי, כן, בלי הרבה זה. וכמובן גדלנו פה ולא היו הרבה יוצאי אתיופיה, בבית ספר היינו פשוט לבד והיינו תופעה מיוחדת, מה זה הצבע האור המיוחד הזה, אבל זו הייתה אטרקציה מאוד חיובית, ככה שמאוד עטפו אותנו בצורה מאוד מאוד טובה, גם מבחינת חברות עד היום. איפה נחתם? איפה באיזה עיר? הישר לאשדוד, הישר לאשדוד, עד לפני 20 שנה גרנו באשדוד. סיימתי את לימודיי בכפר הנוער ימין אורד, זה ליד חיפה, ומשם התנדבתי והתגייסתי לצנחנים. אני נשוי, פלוס 3 ילדים, 3 חיילים, אחד בתקשוב, השני חיל האוויר, היה בקורס טייס, והשלישי הוא בתותחנים. אז ככה שיש לנו חיל קטן בצבא, במשפחה. כמו שאמרת, אני גר במושב ניר גלים, הייתי קדנציה אחת כחבר מועצה, אחר כך סגן ראש מועצה, התמודדתי לרשות, לצערי בשל המלחמה, אז לא יכולתי להיות עסוק יותר מדי בבחירות, הזנחתי את זה קצת, אני מודה, אני מקווה שבבחירות הבאות נעשה את זה שוב בצורה מוצלחת יותר, ואולי נהיה גם נפרוץ את תקרת זכוכית ולהיות ראש מועצה הראשון מבין הקהילה. לאורך הדרך, הצמתים שעברת, חשוב מאוד ככה תחדד לנו, איך היה התיכון, איך היה בצבא.
כן, אז בואו נתחיל מהצבא, כמו הצבא זה חלק מהחברה, ואני חושב שהצבא הוא כרטיס כניסה של החברה הישראלית. היום אנחנו רואים פוליטיקאים, אנשי עסקים, שהקשר ביניהם הוא הצבא. עד היום אנחנו רואים את זה. ההורים שלי, כמו הרבה הורים של יוצאי אתיופיה, לא הכינו אותנו לפני כן. אני רציתי להיות צנחנים, לא ידעתי מה זה גיבוש, לא ידעתי מה זה שום דבר, פשוט אני זוכר, אמרו לי, אם לא צנחנים, אמרתי להם שום דבר אחר, רק צנחנים אני רוצה. וככה אני מוצא את עצמי בגיבוש, היינו 37 חבר'ה, בסופו של דבר רק 3 נשארנו, רק מתוך רצון, לא כושר, לא כלום, פשוט... 37 יוצאי אתיופיה, לא, או בכלל החברה? כן. אוקיי, כמה יוצאי אתיופיה הייתם? אני, לבד. אני אומר שנשארתי שם. אתה התחושה הזאת, אתה לא זוכר אותה, שהייתה לבד בין בוא נגיד... תראה, אני הייתי רגיל להיות לבד, לא כמו היום שאתה, ברוך השם, כי אתה מדבר בשנות, אתה מבין? ב-85, אז ככה להפך, להיות עם יוצאי אתיופיה נוספים, היה לי קצת מוזר, כי כל השנים גדלתי מכיתה א' להיות לבד, לא היו פה יוצאי אתיופיה. וככה התחלתי צנחנים, טירונות, מסלול, היינו בלבנון בפנים, ממש בצידון, ממש בערים הפנימיות יותר, וממש הרגשנו מה זה להיות באמת לוחם. באחד הפעמים, המפקד התחיל לראיין את החברים שלי מהצבא, ואני מחכה, עוד אחד, שאלתי, מה הוא מראיין אתכם? אבל לא, הוא מראיין אותנו כי הוא רוצה ממליץ שאנחנו נלך לקורס קצינים. אז גם אני חושב שאני מתאים להיות קצין, אז אני מחכה לתור שלי. אבל לא קורה. מחכה יום, שבוע. ניגשתי למפקד, אמרתי לו, המפקד, אני רואה שאתה מראיין לקורס קצינים, אבל גם אני... אז הוא אומר לי, יששכר, אני אבדוק. אחרי יומיים חוזר אליי ואומר לי, תשמע, בדקתי את הנתונים שלך, הקה בדפר שלך, אין לי מושג מה זה הדבר הזה. לא מתאים, אתה לא מתאים להיות כאן. אז הסתכלתי על איך זה לא מתאים. כשהיינו בלבנון, תפקדתי כמו כולם. כשהיו התקלויות, הגבתי. כשהיינו בתרגילים, לא הייתי שונה מאף אחד. באותו זמן מאוד התעצבנתי, חשבתי, קודם כל, אולי גזענות, אולי בגלל שאני אתיופיה, עפו לי כל מיני מחשבות באותו שברי שנייה. אבל... אמרתי לעצמי, יששכר, אם אתה תעשה בעיה או משהו כזה, לא תהיה קצין. ודיברתי יפה ואמרתי, המפקד, אני מבקש, אתה מאמין בי? תן לי להיות קצין, תעזור לי להיות קצין. וככה אני עושה רעיון ושיחה עם המ"מ, עם המפקד פלוגה, עם המג"ד, עושה מבחנים, בסופו של דבר יוצא לקורס קצינים. אני יוצא לקורס קצינים, מסיים אותו בהצלחה רבה, אני מקבל להיות מפקד מחלקה, בהמשך גם סגן מפקד פלוגה, עושה קורס מ"פים, שזה אחד הקורסים הבכירים בזה, שממש הצבא נותן את כל כובד משקלו בזה, ושם את הציון המסכם אני מסיים עם הציון הכי גבוה בקורס. בהמשך אני משתחרר, אחרי שנה בקבע, בסך הכל 4 שנים בצה"ל, אני משתחרר, אני מבין שיש משהו בצבא, אני לא יודע מה זה להגיד לך, כי אני לא פסיכולוג, אני סך הכל בחור צעיר. אני אומר לכמה חבר'ה שלנו, אנחנו כבר אזרחים, כן? אנחנו כבר סיימנו את הצבא, כן? וכמו שאנחנו מדברים עכשיו, תשמעו, היה לנו ככה וככה, מה אתם אומרים? זאת אומרת, פה נרים טלפון לכמה קצינים בצה"ל, ונשאל אותם, נתייעץ איתם. אנחנו נפגשים, אומרים להם, תשמעו, היה ככה וככה, ואמרו לי שאין לי נתונים, אבל אני מסיים קורס קצינים, קורס מ"פים, בציונים כל כך גבוהים. חבר'ה, יש משהו אצלכם בצבא לא טוב, לא בסדר. אתם צריכים לבדוק. אני רוצה להגיד לך, לא רצו בכלל, מי אתם בכלל? כאילו, לא אמרו את המילים האלה, אבל מי אתם? ילדים בני 22-3, אתם מקשקשים. אבל לא, ממש התעקשנו, ועוד קצין ועוד עוד קצין, בסוף הגענו לראש אכ"א, היה אז אלעזר שטרן, שהוא באמת אדם מאוד מיוחד, והצגנו בפניו את הבעיה, הוא אמר, אני מוכן לבדוק. אנחנו נאבחן את החיילים, יוצאי אתיופיה, לא דרך הצבא, אלא דרך גוף אחר, במקרה הזה לקחנו את מכון פולשטיין. מכון פולשטיין, מי שלא מכיר, יש לו כ-20 מכונים בכל העולם. אז כבר קיים.
אז כנראה ותיק. בטח הוא ואבא שלו, וכן. והצגנו לו את הבעיה, הוא אמר כן, הצבא, כשהוא עושה את האבחונים בצו ראשון, השאלות, המבחנים מושתתים על תרבות מערבית. עכשיו אם אתה באת מתרבות אחרת, הוא לא יודע להפחד אותך. אתה לא נפגש כן. בכלל. זה כמו לדוגמה, אתה עכשיו תיקח פרופסור פה מארץ, תשים אותו בג'ונגל. הוא לא יודע להסתדר. אז מה, הוא טיפש? לא. תרבות אחרת. הוא חונך, הוא גדל על תרבות אחרת. זה מה שקורה כשבאים הגירה מתרבות אחרת, ואתה בוחן אותם בכלים תרבותיים, אז לא יודעים לעשות. לקחנו את מכון פולשטיין, וב-2005 לקחנו כ-120 חיילים מלשכת הגיוס של יוצאי אתיופיה, ובמשך חודש עשינו את המכון פולשטיין, עשה את האבחונים. אני הייתי המפקד הראשון של הקורס הזה, של האבחונים האלה, קראנו לזה קורס אמיר, ותראה איזה פלא. פתאום מכון פולשטיין, רפי פולשטיין, הבעלים אומר לי, יששכר, יש פה גאונים. אם לא היו עושים את האבחונים האלה, הם היו עכשיו כל מיני תפקידים מאוד נמוכים בצה"ל. יש אחת שהפכה להיות מאבחנת פסיכוטכנית הראשונה, יש כאלה שהפכו להיות קצינים בכירים, יש כאלה בתפקידים נפתחו לנו הרבה. אני לא מבקש טובות, אף אחד לא מבקש טובות, אבל אני אומר, אם יש חייל שיש לו את היכולת, תשים אותו במקום הנכון. אני לא רוצה שיהיו קצינים יוצאי אתיופיה בגלל שהם אתיופים, לא, בגלל שיש להם יכולת. וברור לך שכאשר אנחנו רואים שיש התקדמות ואנחנו תופסים תפקידים ומתקדמים, הרי זה טוב לאותו חייל, טוב לצבא, טוב לקהילה, גם טוב לחברה הכללית. ככה שהרווח הוא לכולם. הקורס הזה נמשך במשך בערך כ4-5 קורסים בשנה, כל קורס כזה אמרתי 120-150, תכפיל את זה ב-12 שנה. אלפי חיילים יוצאי הקהילה, הם יכלו להביע את היכולת שלהם ולהשתבץ במקומות נכונים. עכשיו לא היינו לוקחים את כל החיילים, אלא רק חיילים שמלכתחילה היה להם ציונים נמוכים, דפר 46-47. מי שהיה לו דפר גבוה, לדוגמה, אם הבן שלי יש לו נתונים להיות טייס, הוא לא יעשה קורס קצינים, רק אלה שיש להם את הנתונים הנמוכים ביותר, אותם לקחנו גם אז לא את כולם, כי היו מכסות, ורק אותם בחנו, ושם נמצא שיש הרבה כאלה שמוכשרים, והם צריכים להיות במקומות הרבה יותר גבוהים. לצערי הרב, לאחר 12 שנה, חברת הכנסת נינה החליטה לעצור את האבחונים האלה, מסיבות שאני לא מבין עד היום, ואני חושב שזה נזק בלתי הפיך, כי בערך לפני 4-5 שנים, תחשוב שכמה חיילים אנחנו הפסדנו בזה שהם לא נמצאים בתפקידים ולא מתקדמים, אולי הפסדנו את המאבחנים הפסיכוטכניים, הפסדנו קצינים וכו', ולדעתי זה מאוד מאוד נזק. אני כרגע נמצא בוועדות ואני מנסה בדרך כזו או אחרת, להחזיר בדרך, אולי לא צריך לעשות רק של יוצאי אתיופיה, אולי צריך לשלב גם אוכלוסיות אחרות, צריך לחשוב להיות יצירתיים, אבל אנחנו עובדים את זה, אבל אין ספק שהדבר הזה הוא נצרך. אפשרות נוספת שאני כרגע עובד על זה, זה שהצבא עצמו ילמד גם, כמו בארצות הברית, שיש שם מאגרים מכל מיני מקומות אחרים, אז הם יודעים להבחן. אז אני חושב שממדה, בעצם זה הגוף שמאבחן בצה"ל, ילמד ממכון פולשטיין, אולי ממכונים אחרים, להבחן גם אוכלוסיות שונות. וככה לא נצטרך לעשות קורסים כאלה מבטלים. אז אנחנו כרגע עובדים. אני מקווה שאנחנו נצליח. יופי. אתה הראשון בין הקהילה שהגעת לדרגה סגן אלוף, ליאוטנל קולונל, תטባባቂ ליאוטנל קולונל באמהרית, ערעור תטባባቂ קולונל בትግርኛ. אוקיי. עכשיו, כדי להגיע לרמה כזו, how takes long? כמה זמן לוקח? תראה, אני התקדמתי במסגרת המילואים. כן? אני גם לא יחסתי כל כך חשיבות לדרגה, כי במילואים התקדמתי מאחר וא' הייתי טוב, אם לא הייתי טוב לא הייתי מתקדם, אז תפקיד של מ"מ, אחר כך אתה מתקדם לסף מ"פ ומ"פ, כבר קיבלתי רב סרן, אבל זה לא כל כך עניין אותי, לא חיכיתי לזה,
המשכתי לעשות הרבה מילואים, ובאחד הפעמים הפתיעו אותי. היה איזה כנס גדול בבר אילן, הייתי מנחה, ושם הפתיעו אותי, ונתנו לי את הדרגת סגן אלוף, היה כותרת מאוד גדולה. באיזה שנה הייתה? לפני 15 שנה, משהו כזה. הייתה כותרת מאוד גדולה בעיתון ידיעות אחרונות של סוף שבוע, בכותרת, סגן אלוף הראשון. אני מאוד מאוד מקווה שיהיו הרבה... יש לנו יותר מ10 היום. כן, כן. להערכתי יש לנו בסביבות ה-15 סגני אלופים, גם נשים וגם גברים. יש לנו גם אלוף משנה, דוקטור אברהם, כן. אני מאוד, אין לי ספק שהיכולת שיש לנו כיוצאי אתיופיה, אין שום סיבה שלא יהיה אלוף ורב אלוף בקרוב. זה לא עניין של כישורים, כי יש אותם. צריך לראות איך אנחנו דוחפים, ושהחברה הזאת פותחת את השערים שלה, ומקבלת לפי הכישורים ולא לפי הקשרים. וזה דברים שאנחנו צריכים, אנחנו הדור הראשון, שני כאן, צריכים לדחוף לזה איך אנחנו נכנסים, על מנת שהדור הבא שלנו, יהיה לו דרך ודלת פתוחה להתקדם. גם היום אתה עוסק בזה, אנחנו תכף ניגע. אתה לא הרפית מזה, אתה לא ירדת מזה, עדיין אתה ממשיך לפי מיטב הבנתי. עכשיו אני רוצה להחזיר אותך לרואנדה. אוקיי. בוא ספר לנו. תשמע, זה, כמו שאמרת, אני משתדל מאוד לעסוק בפעילות ציבורית למען הקהילה. כנראה שלא סתם נולדתי יוצא הקהילה, ואני רואה את זה כשליחות. יום אחד דוקטור חיים פרי, שהוא היה מנהל כפר ימינות, מתקשר אליו ואומר לי, תשמע, יששכר, יש פה איזו אישה, והיא רוצה להקים כפר יתומים ברואנדה. אמרתי לו, מה זה רואנדה? איפה זה רואנדה? הוא אומר לי, איזה נקודה. אז שאלתי אותו, מה, יש שם יהודים? יש שם אתיופים? לא ידעת לפניכן מה זה רואנדה? לא. באמת? לא, זה נקודה קטנה, היא בגודל של מדינת ישראל, בכל אפריקה. מאוד קטנה. כמובן שאחר כך התחלנו ללמוד. אמרתי, טוב, אם דוקטור חיים פרי מזמין אותי ושואל. ואני יושב איתו, פוגש אותה, מתברר שזאת אישה שהיא נולדה בדרום אפריקה. יהודייה. עשתה פה שירות. והתחתנה עם איזה מיליונר אמריקאי, וחיה במנהטן, בניו יורק. תמיד היה לה מחשבה שהיא רוצה לחזור לאיפה שהייתה, כי היום היא כבר גדלה, אני הייתה אישה מאוד חזקה, ולעשות משהו למקום שממנו היא גדלה. והיא בחרה לחזור לאפריקה ובחרה את רואנדה. למה רואנדה? כי רואנדה, מי שמכיר את ההיסטוריה, ב-1994 היה שם ג'נוסייד, היה שם רצח עם, שתי שבטים, טוצי, הוטו וכו'. והיא אומרת, יש שם הרבה יתומים, אני רוצה להקים שם כפר יתומים. אבל מה הבעיה? ש500,000 ברחו, מדינה קטנה, אין מספיק אדמות, ויש שם סכסוך מאוד מאוד קשה. ובכלל, כשההוטו רצחו את הטוצי, אחד הפעמים הם אמרו, פרסמו ברשתות וברדיו, שבעצם הטוצים הם לא שייכים בכלל לרואנדה, הם בכלל במקור אתיופים, צריך להרוג אותם על הנהר, נשמע מוכר, לא? כמו שגם פה בארץ התבטאו בזה, והנהרות יסחפו אותם לאתיופיה. זה ככה. ואני לומד את זה, ומאוד מאוד מצא חן בעיניי שיש מישהי שיש לה חזון, יש לה עומק. התחברתי ועשינו הכנות, נסענו לרואנדה, והתחלנו להיפגש שם עם אנשי ממשל, שכמובן קבענו אותם לפני כן. אחד האנשים החזקים ביותר היה מושל המחוז, היה מאוד מקורב לנשיא, קגאמה, עדיין הוא מכהן, אתה יודע. קגאמה, כן. עדיין מכהן. כן, המון, תשמע, זה סיפור מדהים, הבחור הזה, מה שהוא עשה שם זה מהפכה, במובן החיובי לרואנדה, בכלל החינוך, האנשי ציבור שם, איך שהם מקבלים, יש להם יום אחד שהם מנקים בשנה, יום השני שהם עושים כנס, עושים הכל, שבוע ימים, והקהל והציבור מוזמן לדבר איתם. יש הרבה דברים שאנחנו יכולים ללמוד מהם, והבחור הזה, שהוא היה סגן ובאמת יד ימינו, ניסינו לפגוש אותו, והוא אין לו זמן. מי יש לו זמן כל הזה, להיפגש עם מישהו שרוצה לעשות את זה. ניסינו דרך קשרים, השגריר, דרך זה.
בסוף, מהלחץ הוא אמר, חברים, יש לכם 7 דקות. אוקיי, אנחנו מזמין אותו, כן. הוא מגיע אלינו, היינו באיזה אולם קונגרסים כזה, אנחנו מדברים, עובר 10 דקות, רבע שעה, ואנחנו מספרים מה אנחנו באנו מאתיופיה, גדלנו בישראל, הצלחנו, ואנחנו עכשיו רוצים גם פה להצליח וכו', ומספרים וכל אחד הזה. עובר 20 דקות, העוזר שלו אומר לו, תשמע, יש לנו עוד פגישה, תבטל, אומר לו. נשאר איתנו עוד חצי שעה, 1:40. הוא פשוט היה מרותק. הוא ליווה אותנו מאותה שנייה, במשך כל 2-3, עד שהקמנו את הכפר. בלעדיו לא היינו מצליחים. הוא הבין שיש פה משהו שהוא עם חזון, משהו שהוא הרבה יותר עמוק, ובאמת 2 לאחר מכן הקמנו את הכפר, יש כ-500 תלמידים, רובם הם יתומים. בית ספר הזה היום, הייתי שם לפני שנה, אני בשנים הראשונות ביקרתי הרבה, בשלבי הקמה, התכנון וכו'. לפני שנה גם כן ביקרתי. היום, בשנים האחרונות, הכפר הזה מהווה מודל להרבה כפרים בעולם. מנהלי בתי ספר מישראל, מאירופה, מארצות הברית, באים ללמוד שם איך לנהל תלמידים, את הילדים. הם פשוט לומדים את התורה. כשהייתי שם לפני שנה, נסעתי עם 15 מנהלי כפרי נוער פה בארץ. תשמע, הם פשוט היו בהלם כמה תובנות וכמה למדו. מנהלי כפרים הלכו ללמוד ברואנדה. תשמע, בשבילי זה דבר שהוא... מה הם צריכים ללמוד שם? איך היחס של מבוגר, מדריך, איך הוא מעביר לו את תורת החינוך לילד. יש כל מיני דרכים, ושם לומדים. אגב, מי שבעצם השתית את תורת חינוך זה דוקטור חיים פרי. הוא זה שכתב, הוא זה שהסביר מה ואיך מערכת היחסים, שאגב, הוא עושה את זה גם פה להרבה כפרי נוער בארץ. והולכים שם ללמוד הלכה למעשה איך מנהלים, איך מחנכים את הדור, איך מטמיעים את היכולת שיש לך. הרי בסוף אותו ילד צריך אמונה, בכדי שהוא יהיה חזק יותר, צריך שורשים, הוא צריך להבין שיש לו את הביטחון ואת היכולת. זה הדבר שאנחנו מלמדים שם. אותם ילדים הם הדור העתיד, וחלקם כבר נמצאים בממשל, באוניברסיטאות בעולם, זה דור העתיד. ובשבילי להיות בחוויה כזאת שהיא ככה חוץ, לא משהו שהוא פנימי בתוך הארץ, ולעשות דבר כזה זה אחד הדברים שמבחינתי אין מאושר ממני, קשה אפילו לבטא את זה. אז זה לגבי רואנדה. לצד העבודה הרגילה שלך, במשך שנים, ארגון חזק במדינה, חברת החשמל, כן. והייתה מנהל בכיר. יחד עם זאת, גם את התרבות שלך לא הזנחת. במתחם הביתי שלך, גם הקמת מין גוג'ו, מין לצד הציור, היכולת לצייר שלך, בוא תחבר ותספר לנו. תראה, הייתה לי זכות גדולה לעבוד בחברת חשמל. הייתה לי הזכות לעבוד בחברת חשמל, מקום עבודה שאפשר לי להקים משפחה ובית, וכמעט כל התנאים שאני צריך. ובעצם הבסיס הזה גם אפשר לי להתנדב, לתרום מזמני, מכספי, לטובת, תראה, להיות פעיל ציבור, להגיע אתה בעצמך יודע, זה חיידק, זה וירוס, אין בו שום היגיון. אתה עובד, אתה רץ, לפעמים מבזים אותך, מקללים אותך, דוחפים אותך, ואתה ממשיך, ואתה לא מבין למה. זה משהו שהוא מעל ההיגיון, מעל האינטרס. ואנשים שהם אנשי ציבור שבאמת פועלים מתוך רצון, אין היגיון. אתה לא מבין מה זה, זה על חשבון המשפחה וכו'. וברוך השם, כשעבדתי בחברת חשמל, התאפשר לי לעסוק למען ולטובת הקהילה. גם שמה, אתה יודע, היינו צריכים להתקדם, לפלס את עצמי שמה,
התחלתי בתור קורא מונים, הייתי במחסן, ולאט לאט התקדמתי. אבא שלי לא היה מנכ"ל חברת חשמל, הייתי צריך להתמודד, חטפתי המון בחברת חשמל, לצד זה ההצלחות, כי אין הצלחות ללא כישלונות, כמו שאומרים. ובסופו של דבר גם הגעתי להיות מנהל מחלקה, שזה נחשב מנהל בכיר מאוד בחברת חשמל. אני מקווה מאוד שחברת חשמל תשכיל. לפני כשבוע המנכ"ל פגש את צגה, ובהחלט אחד הנושאים הזה זה שצריך לקדם. יש בחברת חשמל מהנדסים שמנהלים בעלי תארים, אין סיבה שהם לא יהיו מנהלי מחלקות, מנהלי אגפים, ואפילו סמנכ"לים ומנכ"לים, אין שום סיבה שלא. מבחינת היכולת יש. הדבר הזה כמובן יתאפשר לי לצד העבודה השוטפת גם לעסוק בצורכי ציבור, במקרה הזה של הקהילה, והקהילה היא נמצאת תמיד בראש מעייניי. לפעמים אני מרגיש כאילו התחתנתי עם הקהילה ואני מתנדב במשפחה. כלכלה יציבה, מאפשרת תנועה ופעילות קהילתית ציבורית חברתית. אגב, לקי, אני אומר לכולם, אם אתה רוצה להיות פעיל ציבור, קודם כל תהיה חזק. אם אתה לא חזק, אתה לא יכול להשפיע. אתה אולי תשפיע קצת, אבל אם אתה רוצה באמת להשפיע, ואנחנו צריכים אנשים מאוד חזקים, מאוד חזק, קודם כל אתה תהיה חזק. תלמד, תרכוש מקצוע, תתבסס כלכלית, ואז אתה יכול להתנדב. ואני מבין שחלק גדול מהקהילה פחות נתרם, גם בגלל, אתה יודע, יש נתונים, סטטיסטיקות שאנחנו, אבל אני מאוד מאמין בדור צעיר שהוא באמת ידע גם לשלב את הביטחון האישי שלו וגם כמובן לקדם את הקהילה. אז לצד זה אני גם מצייר, הציורים שלי עוסקים בשילוב ובעלייה של יוצאי אתיופיה פה בארץ. אתה עושה תערוכות מדי פעם גם, כן. כן, מדי פעם אני עושה תערוכות, עושה בתל אביב, בירושלים, באשדוד כמובן, אני מניח שיש לנו עוד, השנה הזאת עוד כמה תערוכות מתוכננות. מאיפה היכולת הזו? כי אני לא חושב שכולם יודעים על זה. לא למדתי, פשוט פיתחתי את זה. זה התחיל בבית ספר, כשהיה לי משעמם בשיעורים, אז התחלתי לצייר את המורה. אז הרבה מורים רצו שיהיה להם שיעורים משעממים, שאחר כך יקבלו את הציור שלהם ממני. אז ככה התפתח. ואני מנסה להעביר מסר, בציורים שלי מסר חברתי. למשל הקייסים. כמה קייסים ששמרו עלינו במשך כ-2600 שנה, הגענו פה לארץ, מאוד חשוב לי לשמור על הכבוד ועל הערכים שהם נתנו לנו, וחשוב לשמור על מקומם בחברה, לא רק בקהילה, אלא בכלל. הם צריכים להיות רבני הדור, לא פחות מזה. וצריך להילחם שהם יגיעו לשם, זה לא מספיק שהם מקבלים רב שכונה, זה לא מספיק. גם חשוב מבחינת המידע, לראות דרכם איך מעבירים את המסורת לדורות הבאים שלנו. אז אני מצייר הרבה קייסים, את העלייה, איך החברה קיבלה אותנו, שיש פה המון המון דברים שצריך לשפר וללמוד. איך אומרים, אנחנו אוהבים עלייה, אבל לא אוהבים עולים. כשבאים עולים, עושים את כל הטעויות שגם הם אכלו אותה, מה שנקרא. אז זה הפעילות שלי, מבחינת הציור ומבחינת הפעילות הציבורית. כמובן שיש עוד לא מעט אני רוצה להזכיר במקרה את אבא של חסן דיה, נהגתי לפגוש אותו ולשוחח אותו, וגם בהזדמנות הזו, נכון, הוא הכין, כתב, נכון, את התואר, אז אני רוצה שתזכיר אותו. אבא שלי היה, כנראה, דיברתי על החיידק הציבורי, אבא שלי היה איש ציבור ברמה חברה. המשפחה היא הייתה בעדיפות שנייה, אם זה שלום בית, ואם זה פשוט לעבור אחד אחד ולדאוג למשפחה. כל מי שחולה היה נוסע באוטובוסים, מקטט את רגליו. תשמע, כנראה שזה עבר בי בתת מודע, עבר אליי. כמובן שיש לי עוד הרבה מה לעשות בכדי להגיע למה שאבא שלי עשה, וכמובן מאוד מאוד חסר לי, חסר גם להרבה מהמשפחה. אבא, בזמן שלו בין לבין, ישב וכתב במשך שנים, כתב את
דוד, שזה ספר התהילים, כתב את האורית, פשוט ישב עם קלף ודיו, כמו שפעם עם הנוצה, אחד לאחד. הספרים האלה נמצאים אצלנו, ואני מקווה שבסופו של דבר יגיעו למוזיאון בכדי לשמר אותם. אבל אבא שלי היה סופר, היה אדם מאוד מאוד גדול, ושכמובן היה ניתן הרבה ללמוד ממנו. בחלק מהזמן הוא גם היה מורה באתיופיה, אז ככה שיש לו את המנהיגות וגם את הדרך לראות איך מעבירים את ההיסטוריה בצורה נכונה יותר. חשוב מאוד שאנשים כמו אבא והרבה מבוגרים שנמצאים פה, שאנחנו נדלה ממהם כמה שיותר את המידע, ללמוד על ההיסטוריה שלנו, על התרבות שלנו, בכדי שנוכל פעם אחת לשמר ופעם השנייה להעביר לחברה הישראלית. טוב, נתקדם. גם לא מעט פעמים ראיתי אותך בצמתים, בכל מיני הפגנות למיניהם, במיוחד נגד אלימות משטרת, נגד יותר שיטור כלפי בני קהילה, והייתה בישיבות בוועדות, וגם חבר בצוות ועדה של משטרה וקהילה, ככה כמגשר כזה. אולי תרחיב על הפעילות הזו, שבהתחלה ניסיתי לנגוע גם כן. כן, תראה, רק זה נושא מאוד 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 חשוב, ומצד שני מאוד מצער. נתחיל מהנתונים. אם אתה רואה היום את התיקים שנפתחים בכל עיר שבהם יש ריכוז גדול של יוצאי אתיופיה, למרות שהם מהווים 2-3% מכלל הציבור, הרי שהתיקים שנפתחים מגיעים ל-20, 30, לפעמים גם ל-40%. משהו כאן מאוד מאוד לקוי. ואני אומר למפכ"לים שנפגש איתם, אנחנו לא קהילה שהתחנכנו לאלימות, להפך. לנו כבוד, כשאנחנו רואים מורה, אנחנו מורידים את העיניים, אנחנו יודעים לקבל בשתי ידיים, זה החינוך שקיבלנו. אם אנחנו מגיעים לנתונים שיש לנו תיקים לבני נוער, או תיקים ליוצאי אתיופיה, רוב הבעיה, אני לא רוצה להגיד ב100%, אבל רוב הבעיה היא נמצאת אצלכם במשטרה. יש לכם שוטרים שהם אלימים, יש פה שיטור יתר מה שנקרא, וצריכים לטפל, וזו האחריות שלכם לטפל בזה. נמאס לראות שוטר שרואה נער, והוא חושב שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אין דין ואין דיין, ולא רק שהוא משפיל ומבזה אותו, אלא בסוף הוא גם מפעיל עליו האלימות, אותו שוטר, ובשיא החוצפה לוקח אותו ומאשים אותו ופותח לו תיק. עכשיו אני שואל אותך לקה. אתה פותח תיק לילד הזה. איזה עתיד? איזה עתיד? הורס את החיים. הורס את החיים. לא חברת חשמל, לא אקדמיה, עוד אחד שמצטרף למעגל הפשע. עוד אחד שמצטרף למעגל הפשע. אנחנו מגדלים מפלצות. זה דבר שזה לא רק נוגע לאותו אחד. כי בסוף אותו נער שגודל וגודל לחברה לא נורמטיבית, הוא פוגע בחברה. בכדי לשקם אותו, המדינה צריכה לשלם המון המון כסף. למה? בגלל טיפשות של אותו שוטר. זה המסר שאני מעביר. 2015, בעקבות האלימות שהיה למאס פקדה, יש הפגנה גדולה בקפלן. אני תמיד אומר שמי שהתחיל את ההפגנות בקפלן זה יוצאי אתיופיה. לא השמאלנים, לא קפלניסטים, זה יוצאי אתיופיה. בדרכי לשם, אני מקבל טלפון מלשכת המפכ"ל, יוחנן דנינו דאז. אני מדבר על 2015. ואומרים, אנחנו ישחק מבקשים ממך לבוא לפגישה, לישיבה. אני מתלבט, האם ללכת להפגנה או ללכת למפכ"ל. כי מצד אחד, ההפגנה היא מאוד מאוד חשובה. כי זו כלי דמוקרטי, כן, אבל לא לשכוח דבר מאוד חשוב. הפגנה זה כלי, זה לא המטרה. זה כלי בכדי שאתה אומר לאנשים שמשפיעים, תגיד להם, חבר'ה, אנחנו רוצים את תשומת לבכם, יש פה בעיה, בואו נדון. וכשהמפכ"ל אומר לך, אוקיי, בוא נשב, כבר עשתה.
כבר כן. עשתה את הפעולה, כאילו. אני אומר, ללא ההפגנה הזאת, לא היינו מקבלים תשומת לב. באותו יום של ההפגנה, אנחנו יושבים עם המפכ"ל, ואנחנו אומרים לו, בדיוק כמו שאני אומר עכשיו, השוטרים שלך הם אלימים כלפי יוצאי אתיופיה, בעיקר כלפי הנוער. התופעה הזאת צריכה להיפסק. אתם גורמים נזק לקהילה, לחברה, וצריך להפסיק עם זה. זה פשוט לפעול נגד החוק, ואתם אמורים לאכוף את החוק. וכמובן שהוא אומר, מה פתאום, אנחנו שווים לכולם וכו' וכו', אתה יודע, זה ממסד שהוא צריך להגן על עצמו. אבל אנחנו מתעקשים, ביחד עם חברי פנטאון דוד אספה, שהוא היה יושב ראש טבקה, שי יסו, ועוד הרבה אנשים טובים. אנחנו לא משתכנעים, אנחנו מתעקשים, והמון ישיבות, זה על חשבון שוב פעם הבית, המשפחה, העבודה, עוד ישיבות ועוד ישיבות, בסופו של דבר, המפכ"ל אומר, אנחנו מודים שיש אלימות יתר, שיטור יתר כלפי יוצאי הקהילה. אז מה עושים? ברגע שהוא אמר את זה, בוא, עכשיו יושבים לתוכנית העבודה. זה לא, אני לא מסתפק בזה מה עושים? קדימה. אני מאמין שצריך לשבת ביחד. אני לא יכול לשבת כקהילה לבד. הממסד לא כל כך מכיר את כל התרבות ואת כל המנהגים, לכן לשבת ביחד ולתכנן מתוך אמונה שיש לנו אינטרס משותף, זה המתכון להצלחה. אנחנו מתכננים. אחד הדברים החשובים והמהותיים עד היום, נושא של מצלמות גוף. העלינו את הנושא ואמרנו, צריך מצלמות גוף. מה פתאום? מבחינה משפטית, אתה לא יכול לצלם ככה, יש התנגדויות. ואנחנו לא זה, גם מפעילים משפטים, גם זה, ואנחנו אומרים, ארצות הברית היא מדינה דמוקרטית, אם שמה אפשר, גם פה. אני לא כרגע אכנס, אבל זו תקופה מאוד, זה המון זמן, המון ישיבות, פשוט לא התייאשנו. בדרך, אני רוצה להגיד לך, שלא קיבלנו שטיח אדום. ההפך. אנחנו היינו מאוימים. מה זה מאוימים? שמאיימים עלינו. מי מאיים? מי מאיים? תתפלא. מהקהילה. מהקהילה. איזה איום? איומים. איזה איום? לרצח, לפגיעה. על זה שאנחנו מדברים עם המשטרה. אוקיי. אולי חברתם כן, למשטרה. מה פתאום אתם מדברים? אבל מה אני אומר? חבר'ה, אם לי יש בעיה עם משטרה, אז עם מי אני מדבר? עם שר החקלאות? אם יש לי בעיה במשטרה, צריך לשבת עם המשטרה. אם יש לי בעיה עם משהו עם הספורט, אני אשב עם הספורט. כאן יש לנו בעיה גדולה במשטרה, הפתרון נמצא בישיבה ובשיתוף עם המשטרה. אני זוכר פעם אחת, היינו באיזה אירוע, ואני יושב בשולחן, חתונה, ויושב מולי צעיר, מסתכל עליי, אומר לי, אתה יששכר מקונן? אמרתי לו, כן. אומר לי, אני כל ערב בבית שלך. אמרתי לו, כל ערב, אני אף פעם לא ראיתי אותך. מי אתה? אולי לאשתי אתה מגיע? למי אתה מגיע? אומר לי, לא. אני שוטר, אומר לי. אנחנו קיבלנו הנחיה, כל תחילת משמרת, עושים סיבוב בבית שלך, בודקים מתחת לרכב, שאין איזה משהו, כל ערב. זה מאוים. אבל אנחנו, כמו שאמרתי לך, גם פנטאון, גם שי, גם למרות האיומים, למרות הלחצים, אם הייתי מראה לך את הטלפון, איזה איומים, איזה טלפונים, אתה פוגע, זה היה זה, אבל האמנו בדרך. כי לכאורה אתה אומר, מה אני צריך את כל זה? הרי אני מתנדב, מה אכפת לי? אבל זה כן אכפת. כי חשוב לי שהתופעה הזאת של שיטור יתר תפסק. אבל השאלה פה, אתם כן מבחינתכם דבוקים למטרה מקודשת ולצמצם ולטפל. אלה שמאיימים באיזשהו שלב אמורים להבין אז הבינו בסופו של דבר? נפל להם הסימון מה שנקרא? אני חושב שאם היינו מפסיקים, אז המסר היה שונה. זאת אומרת, הם ניצחו, וזאת הדרך האמת שלהם. אבל מאחר ואנחנו המשכנו בדרך, למרות האיומים, המשכנו ועוד זה ועוד זה ועוד זה, בסופו של דבר, זה מה שגרם להם להבין, שבעצם זאת לא הדרך. הרבה המשיכו בהפגנות, והמשיכו בזה ועוד ועוד, הרבה דברים לא כל כך נכונים, שבעיקר לא מקדמים את המטרה.
חלק מהתוכנית שעשינו זה מצלמות גוף, כמו שהתחלתי להגיד. והמשטרה אומרת לא, ואתה יודע שגוף כמו משטרה אומרת לך לא, קשה לך, מי אתה שאתה זה? אבל אימנו בדרך. גם בדרך, גם מתוך המשטרה היו אנשים כמו גילה גזיאל והמפכ"ל לשעבר, האמינו הרבה מעבר לתפקיד שלהם, מהזווית הקטנה שלהם. הם הסתכלו קצת יותר קדימה, הסתכלו בראייה קצת יותר רחבה. וזה דבר שהוא מאוד מאוד עזר לנו, שיש לנו באמת שותפים אמיתיים, ובאמת אכפת להם. מה שבסופו של דבר הצלחנו לשכנע, ואז מה הם אומרים? מה המפכ"ל אומר? אין לנו כסף. זה כמה עשרות מיליונים. אין כסף כזה להם. גם פנטאון וגם אני וגם שי, בכובע האחר שלנו היינו שותפים בוועדת שרים בראשות ראש הממשלה. לגייס משאבים. כן, היינו בוועדה, שהוועדה הזאת עוסקת גם בחינוך, גם בתעסוקה, גם זה, וגם בנושא של שיטור יתר. ושם העלינו בפני ראש הממשלה, שדיברנו על שיטור יתר ועל התוכניות וכו', ודיברנו גם על המצלמות, שיש צורך בהם. ראש הממשלה דאז והיום, בנימין נתניהו, הוא אומר, אנחנו צריכים לבדוק. הוועדה הזאת הייתה אחת לרבעון, בערך כל 4-5 חודשים, משהו כזה. ובפגישה הבאה כבר היה מוכן, ואמר, הולכים על המצלמות גוף, 50 מיליון שקל מתקציב משרד ראש הממשלה, הולך לפרויקט הזה, לא מהמשטרה. וככה יצא פרויקט המצלמות גוף. כשנכנסו המצלמות גוף, אגב, אנחנו היינו שותפים בהנחיות, מתי מדליקים, מתי מחבים, ממש היינו, נכנסנו לעומק, לא מרחוק. ישבנו בישיבות פה באשדוד, בתל אביב, איך המצלמות, איזה גודל, איפה לשים אותו, איזה קליפס אפילו. עד כדי כך היינו מעורבים בכל פרט ופרט. כשהתחילו להפעיל את המצלמות, תראה איזה פלא. האלימות המשטרתית כלפי יוצאי הקהילה ירדה בכ-85%. למה? השוטר כשיש לו מצלמה וששומעים אותו, הוא מתנהג הרבה יותר. לעומת זאת גם האזרח, שהוא יודע שהוא מצולם, גם ההתנהלות שלו אחרת. ואז פתאום הרוחות הן הרבה יותר רגועות, ופחות כמובן תיקים. נושא גם של 28 שוטרים קהילתיים. כן. היום בכל עיר שיש בה ריכוז מאוד גדול, יש שוטר קהילתי. גם זה מתקציב משרד ראש הממשלה. לפני כן לא היו שוטרים קהילתיים. לא היו. התפקיד שלהם הוא בעצם לגשר בין המשטרה לקהילה, וכשיש מגע כזה, תמיד הוא נמצא שם. האם להגיד לך... למנוע חיכוכים ומריבות. וגם מבחינת שפה, מבחינת זה. תראו, אני רוצה להגיד לך שהמשטרה נמצאת במצב לא כל כך גם מבחינת כוח אדם כמו שאנחנו יודעים. צריכים לשמור על הדבר הזה, על השוטרים האלה שהם פעם אחת התקדמו וגם השתלבו בצורה טובה יותר. ופעם השנייה שלא יעשו גם תפקידים אחרים, אלא תמיד צריך להילחם זה התפקיד שלכם, וזה הדבר מאוד חשוב, ולכן בשביל זה השגנו תקציבים מאוד מאוד גדולים. לצערי בשנים האחרונות, בשנתיים-שלוש האחרונות, נחשפתי שעוד הפעם הנתונים, כן, מאוד מאוד זה. נחשפתי לנתונים הקשים שבאמת יש ירידה ויש זה, ולכן שוב פעם עכשיו אנחנו נמצאים בממש... ריסטארט. כן, בפגישות, אם זה עם ראש חטיבת תביעות, של חקירות, של קהילות, אנחנו נמצאים בפגישות אינטנסיביות בכדי לראות איך אנחנו שוב פעם מחזירים את המצב במצב תקין, כי היום הנתונים מאוד מאוד קשים, מאוד מאוד קשים, יש הרבה עצורים, הרבה תיקים של בני נוער, ואנחנו כרגע גם יושבים על התוכנית, במטרה היא שבסופו של דבר השוטרים יבינו, שלפני שהם עושים צעד כלפי יוצאי הקהילה, שלא ירגישו שאנחנו עושים מה שאנחנו רוצים, אלא הם צריכים לדעת שהם עושים טעות, צריכים לשלם על זה. וזה דבר שמאוד... היו עוד כמה נקודות, הקוד האתי, עוד תוכניות נוספות שזה, למשל בכל קורס מסבירים, יש הסברה, יש הרצאות בנושא תרבות ומסורת של יוצאי אתיופיה. בכל קורס. ששוטר... כן. כי אחד הבעיות זה כשלא מכירים. כשאתה מכיר, אז אין את
את החששות האלה, אין את זה. אם הוא ידע שהתרבות והמסורת שלנו היא מקור גאווה ליהדות בכלל, וגם את כל מה שעברנו, את זה שילד ואח שלו עוזבים את הכפר בלילה, נפרדים מאמא כי יש לו אמונה שהוא יגיע לירושלים, ובזה הוא מוכן ללכת עשרות ומאות קילומטרים, זה לא רכבת, ביערות, בהרים וכו'. ברגע שאותו שוטר רואה ילד כזה, שהוא הגיע לפה לארץ, הוא צריך לנשק לו את הרגליים. אבל כשאין את זה, כשהוא לא מבין מה זה יוצא אתיופיה, הוא חושב יוצא אתיופיה, שוק. לא. שהוא מבין מה זה, שהוא מבין שילד, מתוך המשמעת העצמית שלו, כשאין לו את העזרה מההורים, הוא בסופו של דבר מצליח לעשות שיעורי בית, מצליח לעשות בגרות, הוא צריך להבין איזה משמעת. אותו דבר כאשר הוא רואה חייל, ואותו דבר כאשר הוא רואה מישהו שהצליח בלימודים שלו ובתעסוקה. וצריך לשנות את התפיסה הזאת. וזה אחד הדברים שאנחנו בונים, עובדים, בכדי שנגיע למצב הזה. בסוף אנחנו רוצים שההשתלבות שלנו תהיה השתלבות תקינה, ואני חושב שזה שאנחנו עם שונים בתרבות, במראה וכו', זה חלק מהפסיפס של החברה הישראלית. טוב, יששכר יקירי, מ7 באוקטובר גם רואים אותך, אתה מתנדל פה ושם עם החיילים, גם פה אני אשמח לשתף את הציבור הרחב והחברה שמקשיבה, שומעת, רואים אותך הרבה. כן. פעם מכין אוכל פה, אוכל שם, באוגדה, במחלקה, פולגה, לא יודע מה. בואו, שתף אותנו. תראה, כן, אנחנו יושבים פה, נחמד, מדברים, צוחקים, אבל אסור לנו לשכוח. בזמן שאני ואתה יושבים פה, ומרגישים בטוח, יש לוחמים, ואנחנו נמצאים במלחמה. בזכותם, אני ואתה יושבים פה, בזכותם הילדים שלנו לומדים, בזכותם אנחנו הולכים לעבוד, בזכותם אנחנו הולכים לשחק לחוגים וכו'. אסור לנו לשכוח שאנחנו בימים האלה שאנחנו נמצאים, יש לוחמים שמסכנים את החיים שלהם, וחלקם לצערי גם מתים, ויש לנו גם כמובן את החטופים, אסור לנו לשכוח. ולכן לי זה ברור מאליו שאנחנו צריכים לעשות כמה שאפשר. אז אני פעמיים בשבוע, שמבחינתי זה טיפה בים. פעמיים בשבוע. פעמיים בשבוע. ביחד עם צוות שנקרא פנק לוחם, אנחנו עושים על האש, מכל הלב, זה סלטים, מרקים, ספינג'ים, ארוחה הכי טובה שיכולה להיות. מגיע להם, וכשאני כל פעם מתפלא מחדש, החיילים שרואים אותנו, ואנחנו נמצאים ברוב הפעמים בעוטף, אתה יודע, הם לפעמים או שהם רגע לפני שהם נכנסים, או בדיוק עם מאבק באים עם הזה, הם רואים אותנו, ותודה רבה, ומעריכים, אני אומר להם, חבר'ה, אני צריך לנשק לכם את הרגליים, אתם שומרים עליי, אתם מסכנים את החיים שלכם, מה אני יכול, לא, תשמע, זה מפגש כל כך עוצמתי וכל כך זה, מי שחווה את זה, הוא לא יכול לשבת בבית, ולא לחשוב מה הוא עושה. עכשיו אני פעמיים בשבוע, ואני חושב שזו חובה של כל אזרח לעשות משהו, גם אם זה לכתוב מכתב ולשלוח, גם אם זה לשלוח סופגניה, וגם אם זה לשלוח דבר הכי קטן, לפעמים כפפות הם צריכים בשביל לשמור עלינו. אנחנו חייבים לעשות את זה, אנחנו שוכחים, אסור לנו לשכוח, ואנחנו חייבים לתת להם את התמיכה, לאותם חיילים, ולכן זה שאני מתנדב, זה ברור מאליו, אין בכלל מה שאלה פה. כן, אנחנו צריכים להקדיש מהזמן שלנו, כמו שהם נמצאים שם כבר יותר משנה. וברוך השם, אנחנו מקווה מאוד שאנחנו, כל הפעילות היא מתנדבים, וכל מיני תרומות שאנחנו מקבלים, ואני מקווה מאוד שעם ישראל לא שוכח לתת את מה שזה נכון שבהתחלה גם אנשים תרמו את מה שיש להם ועכשיו יש פחות, אבל תמיד זה צריך להיות בתת מודע שלנו שאנחנו צריכים לתמוך בחיילים בכדי שהם ישמרו עלינו. זה דבר שהוא... מה עוד אנחנו צריכים להבין ולדעת שאנחנו לא יודעים? תמיד יש דברים כאלה, אתה יודע. לא תמיד הציבור הרחב קהילה יודעת עליי, עליך, על כל אחד, כי יש לנו תמיד דברים שאפשר לספר עוד, להגיד עוד. תראה, קודם כל היום עם הרשתות, אתה יודע הכל, אפילו לפעמים יותר ממני, מה קורה. אני חושב שתראה,
החיידק או הווירוס הציבורי שנמצא אצלי, אני כמובן לא סובל, אני מאוד נהנה לעשות את זה. ומספיק שמכל האנשים שאני נוגע, אחד הצליח או שזה עזר לו, זה כמו מטען שממלא אותך לשנים קדימה. אני חושב שלנו יש אחריות מאוד מאוד, מאוד, מאוד גדולה, גם כחברה ישראלית וגם כהדור הראשון פה בארץ. אנחנו בעצם מתווים את הדרך, וזה מה שתמיד תמיד נמצא. אז נכון שאני עושה את הרבה דברים כאי שכר, אבל בתת מודע אני לא שוכח שגם אני מהווה מעין מודל או דוגמה או לא בדיוק, אני לא אוהב את המילה מייצג, אבל בהחלט כשרואים אותי יש סוג של ייצוג כלפי הקהילה. בכל מקום שאני נמצא, בכל רגע. אתה יודע, גם כשעבדתי בחברת חשמל, שואלים מי זה המנהל. אז אומרים לו, הנה, יושב שם. היו כאלה שלא נכנסים. וכל היום, גם היום, עם כל הוותק שלי, עד היום אנחנו נתקלים. יש, רואים את זה פה ושם. היום אותי זה יותר מצחיק, אני לוקח את זה בהומור. אבל אין ספק שהרבה אנשים, שהמצב הזה, שהמפגש הראשוני בהחלט גורם להמון מחסומים. אין לנו ברירה, אנחנו חייבים להתקדם, אנחנו חייבים למשוך קדימה בכל הכוח, גם ברמה האישית של כל אחד. מה בסוף? אני אומר שכל אחד חייב להצליח. עזוב את הקהילה, עזוב את החברה, עזוב את המדינה. אתה תצליח. למה אתה תצליח? כשאתה מצליח, אתה יכול לפרנס, אתה יכול לבלות, אתה יכול להקים משפחה, בית וכו'. קודם כל תצליח בשבילך. מה אתה אוהב לעשות? איש ציבור, לך להיות. תהיה שר, תהיה חבר כנסת, תהיה ראש עיר, תהיה. הייטק, כל תפקיד אחר. מנכ"ל. קודם כל תצליח בשבילך. כשאתה מצליח, אז אותו דבר, אוטומטית הסביבה שלך מצליחה. הסביבה שלך זה הקהילה. אז פה יש לנו סגן אלוף, פה יש לנו מנכ"ל, פה יש לנו חברת הייטק. ככה אנחנו צומחים, לא רק כקהילה, אלא כחברה שהיא זה. אז זה קודם כל האינטרס האישי שלך. תדאג לאינטרס. בגלל שאתה מצליח, הדברים מצליחים קדימה. ואני מסתכל על הדור שלנו, אני אומר שכולנו רצינו לצחוק עליהם. מה כל הזמן עם הטלפונים וזה, איך? ומאוד היינו חוששים במלחמה הזאת. אבל כי אתה יודע בדיוק מה קורה. אנחנו מדברים על מלחמת יום כיפור, אנחנו מדברים על מלחמת ששת הימים, ועל הגבורה, ואיך זה. עכשיו סיימנו חג חנוכה, היום זה יום האחרון של חג חנוכה, מתתיהו, מספרים שם איך הלוחם הגדול, עם החנית דקר את הפיל, והפיל... היום הסיפורים שאתה שומע על הילדים במלחמה הזאת, לא פחות, לפעמים גם יותר, גבורה, אומץ, שאנחנו המבוגרים יכולים ללמוד עליהם. הסיפורים שלהם עוד יספרו, לא רק פה בארץ, אלא בעולם. וכששואלים אותי מה יש לי להגיד, אני אומר, הילדים האלה, ילמדו אותי בדיוק מה זה תאוצה, מה זה גבורה, מה זה עוצמה, מה זה אהבת הארץ, מה זה שאני מוכן למות. כשאתה רואה ילד בן 18, 19, שנפצע, ורוצה לחזור חזרה לסכן את עצמו בעזה, כי אכפת לו החיילים, והוא מוכן למות, זאת המהות של חברה ישראלית. ולכן אני אומר, מה אני רוצה לעשות? אני רוצה ללמוד מהילדים האלה. בעוד 5 שנים, באופן אישי, משפחתי, ילדים שלך, גם כלפי הקהילה, החברה, כולה, איפה נהיה? אני רוצה להיות אופטימי. אני אומר שיש אתגרים, ואני רוצה לדעת, אני רוצה להאמין, שאנחנו כקהילה נדע להתגבר על האתגרים האלה. אני רוצה שכאשר יש לנו בעיות, לא לשבת על הגדר ולהגיד ולבכות. אין לנו זמן לבכות, אלא להפשיל שרוולים, להיכנס לתוך האתגר הזה, לטפל ולהיות קדימה. הרי יכולתי גם, כשראיתי את הבעיות במשטרה,
לכתוב שלא בסדר וכו'. להיכנס פנימה חברים, וכשכל אחד יתרום, לא רק ידבר, לא רק יכתוב כל מיני דברים, אלא לעשות ולהתקדם בכדי לטפל בבעיות האלה. עוד 5 שנים, הייתי רוצה שאנחנו נהיה חברה הרבה יותר חזקה, קהילה יותר חזקה. לא לקחת את המורשת שלנו ולמוסס אותה ולהיות כמו כולם, לא. לקחת את התרבות שלנו ולהרים אותה למעלה ולהיות גאים בה. אפרופו, יש את המרכז מורשת, שאני מאוד מקווה שעכשיו תהיה הנהלה, ושם אנחנו נוכל לשמור את התרבות ואת המסורת שלנו, ושזה יהיה להמשך. אני רוצה שהתרבות שבעוד 5 שנים, שהתרבות שלנו, כל מי שמדבר עליה ירים את הראש, בין אם הוא יוצא הקהילה, לא יוצא הקהילה, ויגיד, וואו, זה מה שאני רוצה. אני רוצה לראות בעוד 5 שנים את המנכ"לים הראשונים בחברות ממשלתיות, אני רוצה לראות את האלוף הראשון, אני רוצה לראות אנשים שעשו את האקזיטים והרוויחו מאות מיליוני שקלים או דולרים. זה מה שאני רוצה לראות בעוד 5 שנים, וזה לא חלום, זה דבר שאפשר לעשות אותו. צריך קצת יותר אמונה, שאני ואתה ניתן את האמונה בדור הזה, ושכל אחד מאיתנו יעשה את החלק שלו במה שהוא אוהב ומה שהוא טוב, ובככה נזכה שתהיה לנו חברה טובה וחזקה יותר. תודה רבה. יש עוד מה להוסיף? אולי? לא, אני רק רוצה להגיד לך, הייתי צריך להתחיל עם זה, יישר כוח לך, שאתה, אני יודע כמה עבדת בכדי להגיע למה שאנחנו עכשיו, ואני חושב שאתה מהווה דוגמה טובה לדור, כשרואים אותך ורואים בן אדם שהשקיע ועשה מאמצים, ובסופו של דבר, זה התוצאה. ואני מאחל לך שתמשיך ותהיה חזק יותר, ואני שמח שהגעתי לפה, וזה כבוד גדול בשבילי להיות פה. תודה רבה יששכר, תודה רבה לכם צופים ומאזינים יקרים. השיח, המפגש, הפודקאסט שהיה לנו עם סגן אלוף במילואים יששכר מוקונן, אני מאמין ואני מקווה שנהניתם, ואל תשכחו לעשות לייק, סאבסקרייב ושיתוף. והיום זה 2 לינואר, ובהזדמנות זו להקרן פודקאסט מאחל לכולנו שנה של שלום, שנה של בריאות, שנה יותר טובה מהשנה הקודמת, והחטופים והחטופות יחזרו לחיק משפחתם, אמן ואמן. בתוכנית הבאה נתראה עם אורח כבוד אחר. שלום. אתם בלהקה בלהן פודקאסט, הפודקאסט שמציע פלטפורמה ייחודית ורב תחומית, שמטרתה להביא קולות מגוונים מקהילת יוצאי אתיופיה בישראל ומחוצה לה, ולחשוף נושאים חשובים לדיון פומבי. הפודקאסט משדר ב3 שפות, עברית, אמהרית וטיגרית לסירוגין. בהגשת להקה בלהן יצחק, איש תקשורת, עובד סוציאלי, המתמחה בשיקום ובמימוש זכויות, איש חינוך, מנחה קבוצות ופעיל חברתי בקהילה האתיופית. ליווי והפקה מבית סופרקאסט.